בעוד 7 ימים אני טס לאמסטרדם. בעוד 6 ימים אני טס לאמסטרדם. בעוד 5 ימים אני טס לאמסטרדם. בעוד 4 ימים, כן, בעוד 4 ימים אני טס לאמסטרדם. עוד 3 ימים. שיר, עברת כל כך הרבה, אתה תשרוד רק עוד 3 ימים, כן, 3 ימים שיר. עוד 3 ימים אני טס לאמסטרדם. עוד יומיים שיר, עוד יומיים. עוד יומיים אתה טס לאמסטרדם. היום התאריך הוא 2 לדצמבר. מחר אני טס לאמסטרדם. היום אני טס לאמסטרדם. שלום, מה נשמע? בן זונה.